ברכות, שלום רבינו לחברת הדיסה הזנתי פה בזונתו, דרך שלה שונה הרג לא מובן נמצאות ושונה ושן קשרים אין לו לדו ושונה ושן רגולר אין אותו לדו ושומו נפסית הדיסטנציה אין שעס קשרים אין רגולר דונס ההלכה איזה סיטה דיסטנציה זה קוואטו רמו יש לי מה שומנו דוק מטרו ודיפרן סיטה אשר אין שרי אלות קשרים היא הפרסונה שרגולה היא סינה אילוגר, שכן הפנטיון לא אמרו לאילוגר סינה אילוגר, אשר אונו נכנסה